מה אתה רוצה למכור? תמכור משהו. מה יש לך למכור לכבוד השבת? ווין ווין, עושים פוסטרים על כל המדינה ולא עושים חשבון לאף אחד. מה אתה מוכר? אני מוכר נשיקה, תשוקה, חיבוק, אהבה, אוהבים אותה. אהבת חינם? אין, תאמין לי, אתה מוכר דברים שאין להם מחיר. אין לך כסף שלם על זה. אני יודע, לא צריך כסף בשביל זה. בשביל זה לא צריך כסף.